שלום לכולם, הגעתם לערוץ תום דה פיסי גיימר. היום אני רוצה להראות לכם איך אני משחק במשחק Assassin's Creed 3, שזה משחק מאוד טוב, מהחברה יוביסופט כמובן. המשחק הזה יצא ב-30 בכלל באוקטובר לקונסולת PS3, PS3, Xbox 390, PS Vita ועוד כמה, ווי יו אני חושב, כן, ווי יו, והוא יצא ב-30 בנובמבר לקונסולת PC. אז אני קניתי אותו לקונסולת PC כמובן, כי זה הקונסולה האהובה עליי. אז אני אראה לכם את שלב 9 במשחק, החלק שלישי נראה לי, כאילו חלק שלישי בשלב. אז בואו נראה לכם איך זה נראה בדיוק מקטע קטן. מחר אני גם אראה לכם איך אני משחק במשחק פר קרי 3. כל שנה במשחקים של השנה אני אראה לכם איך אני משחק בכל משחק. כל שלושת המשחקים הכי חדשים אני אראה לכם איך אני משחק, ואני אעשה על זה כמה סרטים על כל מיני שלבים, ואתם תראו את חלק השלבים הקשים במשחק, יש חלק השלבים הקלים במשחק. כל שנה אני אראה לכם את המשחקים הכי שונים שיש כמובן. אני מאוד... בזמן האחרון יצאו הרבה מאוד משחקים, כי הרבה מאוד חברות די עושות תחרות נראה לי, כאילו למשל יוביסופט נגד EA Games וכל מיני דברים כאלה, כאילו זה יוצר משחק וזה יוצר משחק טוב. אבל בינתיים, כפי שאני יודע וכפי שאני חושב, Assassin's Creed 3 הוא משחק של השנה. דווקא כשאתה רואה אותו בהתחלה הוא נראה לך כמו משחק קשה, אבל הוא לא כזה, הוא לא כל כך קשה. זה מה שטוב גם, כי אם הוא יותר מדי קשה לא היינו מצליחים. לא היינו בקושי מצליחים. אז בסדר, אז נתראה בתוכנית הבאה כמובן, ואני אראה לכם בתוכנית הבאה איך אני משחק במשחק פר קרי 3. אז להתראות!